אנחנו עכשיו לעניין הזה, כוכב הרשת, דן בלזריאנו, ידוע בדעותיו האנטישמיות, הודגר על ידי הרב שמולי בוטח לדיבייט. בלזריאן כבר סירב. הרב שמולי, שלום, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור, תודה רבה. ראינו ברשתות את הוויכוח בינך לבין כוכב הרשת בלזריאן, ספר לנו איך זה התחיל, איך הגעת לוויכוח איתו? הוא כתב אליי בסושיאל מדיה, באינסטגרם, והוא אנטישמי נורא, יש לו 36 מיליון עוקבים, ואיך שהוא מדבר על יהודים, מה שקורה כאן בארצות הברית זה קשה להאמין, שאפשר לדבר באופן ציבורי ומוחלט, שיהודים נאצים והורגים ילדי ערבים ופלסטינים, ודן בלזריאן הוא אחד מהכי גרועים. כן. והשנאה שלו לעם ישראל ומדינת ישראל במיוחד, זה דבר קשה להאמין. אז אני הזמנתי אותו לוויכוח. פתאום הוא אומר לי, בוא נעשה MMA, Mixed Martial Arts. אני אמרתי לו, אני סבא עם 12 נכדים ברוך השם, אני אביא מישהו מהצבא, MMA fighter, ואיזה 1,000 חיילים כתבו אלינו לחטוף אותו, אבל עכשיו הוא מפחד. כן, ומצאת מישהו שילחם עבורך? לא מצאנו רק לוחם אחד, מצאנו 100. אבל בן בלזריאן הוא מפחד, הוא ממש מפחד. כן. בוא נדבר על הסרטונים החדשים של החטופים שיצאו עכשיו. איך מתייחסים לזה בארצות הברית? כי ראינו שזה לא תופס את הכותרות, כפי ש... ברוך השם, 75% מהאמריקאים תומכים בישראל חזק. הרבה מהם הם נוצרים, אבנג'ליקלס, ורואים שהברכה שלהם באה רק מהיהודים, והם קוראים את זה בבראשית, בספר דברים. אז כאן בארצות הברית, הסרטונים האלו מהחטופים, שהם ממש כמו באושוויץ, שהם ממש כמו בטרבלינקה, זה אנשים, זה מרגש כאן בארצות הברית. כשאנחנו כאן בארצות הברית ראינו את הסרט של החטופים, זה משגע, זה ממש אושוויץ בימינו. כן, הרב שמולי, לגמרי כך. תודה רבה. תודה.